ועכשיו אנחנו כל כך שמחים לפתוח את העונה, לפתוח את התוכנית החדשה הזאת עם גדול הזמר החסידי העולמי בכל הזמנים, מרדכי בן דוד. מרדכי, שבוע טוב. שבוע טוב מנחם, וואי, איזה כבוד. מה שלומך? כל ישראל? גלי ישראל. גלי ישראל, וואי, אתה הולך לגלות את ישראל, או שאתה הולך לשלוח גלים בכל עם ישראל. The waves of Israel, Israel's waves, או משהו כזה. The waves. איזה גלים. אתה הראשון שמדבר איתנו כאן ברדיו, וזה יעשה פה הרבה גלים. מה שלומך, מותחה? ברוך השם. תשמע, אתה נשמע רגוע, נשמע במצב רוח טוב. תשמע, בכפור הזה בניו יורק באמת אפשר להיות רגוע, כי אין מה לעשות. מה זאת אומרת? אין מה לה... מה, אבל יש הופעות וחתונות, ואתה לומד תורה ועושה את אותם. זה החמימות של הקדושה. זה העיקר. תגיד לי. העיקר לא לפחד. לא דיברנו בכלל על האלבום האחרון שלך, כיסופין, שיצא לפני כמה חודשים ונכתב בעשרות אלפי עותקים. מה אתה יכול לומר לי עדיין על המחירות, שזה מדהים שבתקופה הזאת מוכרים כל כך הרבה דיסקים? אני יכול להגיד לך משהו מעניין מאוד. הדיסק הזה הוא ממש חסידי. כן. וזה מוכיח לי שהחסידים האמיתיים לא צורים דיסקים. עובדה שקונים. גדול. מה זאת אומרת? רגע, זה המחירות לא נפגעו בכלל? המחירות זה עדיין נכתב כמו לחמניות. אז מי כן צורב? כנראה שאלה שהם לא כל כך חסידיש. לא יודע. תגיד לי אתה, תעשה חשבון. וואו, רגע, תשמע, אתה אומר פה משהו דרמטי. תשמע, פה באמריקה יש לי ממש אצבע על הידק, כמו שאומרים, על הדופק. באזורים החסידים, במונסי, במונרו, בוויליאמסבורג, בבור פארק, זה נמכר ממש היסטרי. אז כנראה שהחסידים אמיתיים הם מצייתים לשולחן אורך ולא גונבים. כן, כי אתה אמרת תמיד שאתה לא מוכל למי שבאמת צורב, ולא רק אתה, כל הזמרים, מי שצורב ומוריד, וזה פוגע בפרנסה, ועד כדי כך שאמרת שהאלבום כיסופים יהיה הדיסק האחרון שלך, אולי בעקבות המצב שלא צורבים, אולי אתה יכול באמת לבשר לי שאתה שוקל בגלל שאנשים לא גונבים ומקבלים את זה בצורה טובה, שאתה ממשיך לעבוד לי הדיסק חדש. יכול להיות. תשמע, אם זה ימשך בצורה כזאת, אז באמת נתחיל לפנות... לעשות פנייה קצת יותר ימינה, ממש לחסידים, והוראה יש שם לא גנבים. כל הדיסקים הקודמים שלך עם הסגנון של כל המאמינים במאמינים במשיח, מה, את זה כן גנבים? כן, עובדה. בוא, תשמע, זה מה שאתה אומר, זה סקופ, סקופ גדול, זה צריך להבין, רבותיי, מרדכי דוד אומר, האלבום האחרון ששר במבטא חסידי והאווירה חסידית לא נצרב בכלל. נטו. וואו. רגע, ומצד שני אתה מאבד את הקהל, לא מאבד, אבל הקהל של כל אנחנו מאמינים. אני מאבד את כל הצהובים. נו. רגע. הבייס הזה לא הפסד. או, אפשר להסתכל על זה לכיוון אחר, שהחסידים לא היו קונים כל כך הרבה את הדיסקים הקודמים שלך. יכול להיות, כן, בהחלט. אני נפגשתי עם אנשים שהייתי עמום. לשמוע שהם שרופים על הדיסק. אנשים שלא הכניסו מרדכי בן דוד לבית לפני כן, כי חשבו שהוא מצורע. מהפצ'קבילים. מהפצ'קבילים של כל החבר'ה. מעניין מאוד. זה מעניין. רגע, אבל אתה חייב להכניס בדיסק הבא איזה שיר אחד עם מבטא רגיל, אחד. מה זה? זה המבטא הרגיל. ההוא זה, אתה יודע. זה הפייק, זה הכי קול. זה סיפור מצחיק. אני פלל פה מול הבית בשטיבלו. כן. לפני כמה שנים, לפני הרבה שנים, פללתי פעם לפני העומד. היום אני כמעט לא מתפלל אף פעם, אבל היה פעם פללתי קבלת שבת. איזה ילד אחד שהיה עורך פה, ניגש לאבא שלו, אומר, תגיד לי אבא, למה בתקליטים הוא שר במבטא אנגלית, ופה הוא שר ביידיש? אתה מבין? טוב, אז אתה רואה, עשית מהפך, ואני מבין שאתה אומר, יכול להיות שאתה עובד על דיסק חדש בקרוב, בעקבות המצב הזה. צריך קצת לנוח, אבל יכול להיות, אם זה ימשך בצורה כזאת, וזה יהיה במצב של פשוט להשתלם, לא מדברים פה על לעשות מיליונים, אתה יודע טוב מאוד את השוק הזה, שזה לא הולכים עם בוכתות לבנק, אבל זה הגיע למצב שזה ממש כבר לא ישתלם, משקיעים בזה המון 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 עבודה, אתה יודע קצת, היית פעם באולפן פה ושם, אבל זה כל כך הרבה עבודה וכל כך הרבה כסף שמשקיעים בדיסק, ובסוף מה קורה?
יש כל מיני מזכי ערבים, שלא רק שהם צרבים לעצמם, גם שמים באינטרנט להורדה בחינם. עושים מצווה, ערב יום כיפר. למה אתה לא תובע את האתרים הללו? אין מי לתבוע. אתה מדבר פה על, על, על ילדים פושעים, שאין מי ללכת לשורם בכלל. זאת אומרת, סתם גנבים שיחזרו לעולם בגלגול, כי אתם פשוט גונבים בפרנסה. אתה יודע שדבר אחד טוב זה כן עשה, אני אומר את זה במרכאות, בציניות, אבל פעם היה מרדכי עם דוד ואברהם פריד ועוד כמה זמרים, ופתאום נהיה מגפה חיובית, אבל מגפה שכל אחד חשב שיודע לשיר, הוציא דיסק. עכשיו בגלל שצורבים ואין כסף, סוף סוף יש קצת שקט מהשוק, השוק קצת נפסיק להוציא דיסקים. זה גם זה משהו טוב. טוב, נראה. נזכה ונחיה ונראה. אני בטוח ואני מקווה בעזרת השם שעד לפני שנספיק לחשוב על הדיסק הבא, משיח הגיע. כן, זה אני יודע, זה אני יודע. תגיד לי מוטחה. כל הבעיות שהיום קורים בעולם, בפרט בארץ ישראל, מסביב לארץ ישראל, מכל הסונים, מכל הכיוונים, תאמין לי שהוא היה עושה מצווה גדולה שהיה מגיע פתאום. אתה יודע שאתה תמיד שר שירים שקשורים לתקופה. מה אם אתה לא מרגיש, ובאמת, בתקופה כזאת צריך לשיר, מה שקורה פה עם האווירה האנטי-חרדית בישראל, האנטי-דתית, אולי דווקא זמר יבוא, ייתן איזה שיר, לא, אני לא יודע, זה לא כואב לך מה שקורה פה בארץ, זה פשוט, אי אפשר להסתובב פה. זה מזעזע, מזעזע, מזעזע. אתה רק רואה פה שהרבי מסתמה, זה חצדיק לברכה הרבי יוילי, שהיה צודק. כן. הוא צדק בהחלט, הוא אמר שהגיע זמן שיהודי חרדי לא יוכל לחיות בארץ. השם ירחם. אז אני רוצה איזה שיר על המצב, מותחה. תן משהו, מה? תשמע, זה פשוט, זה מצב שהם מרגישים שהאוטות, אנחנו נחסל אותם בלי עין הרע, הריבוי, הילודה שלנו. ברוך השם, שזה הולך ומתגבר מיום ליום. זה כמו במצרים, שהם פחדו, פן ירבה. כן. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, כן ירבה. כשיענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ. אנחנו בעזרת השם נתחזק, בשמחה בעבודת השם, כל הנקודות הטובות שיש לכל אחד ואחד, לראות את הטוב שבכל אחד ואחד. בפרט שאתה מגיע לארץ, שאתה בא לעלות... שהאור שלנו יתגבר על כל החושך. בפרט שאתה עולה כאן לארץ לגורו, נכון? אתה עובר לגורו בירושלים. אני מקווה שמשיח יבוא עוד לפני. אם לא, אתה מגיע... בינתיים בונים בתנובה, אבל זה ייקח זמן. מתחם תנובה, מרדכי דוד, אנחנו בונים לכם כאן סקופ אדיר. מרדכי דוד עוזב את ארצות הברית, ובעזרת השם בא לירושלים לגור, שזה דבר גדול. ואני רוצה לשאול אותך ככה בקצרה, 40 שנות קריירה, באמת, מלך הזמר חסידי בכל הזמנים, קצת על אבא שלך שהכריע, רב דוד ורדיגר. אני מבין שמנדי, אחיך, מנדי ורדיגר, מוציא עכשיו סדרה מיוחדת של כל השירים שלו. הוא הוציא אוסף של 22 אלבומים. מכל החומר, כל החומר הכי טוב שלו, ועשו רימאסטר על זה, כמובן שההקלטות של ימים ההם, זה לא כמו שיש היום, אבל שיפצו את זה בצורה מאוד מאוד טובה, וברוך השם, זה נשמע משהו, וזה נחטף גם, ברוך השם, מאוד. ומה שלום אבא שלך באמת? שתבח שמו לעד. והוא שמע... עד 120. הוא שמע את זה? הוא עודכן? והוא... ודאי שהוא מעודכן, ודאי שהוא מעודכן. עזרת השם, השבת הוא מגיע אלינו, בשבת הקרובה, מגיע אלינו לביקור, כל כמה שבועות הוא מגיע, ומתחלק, אנחנו מתחלקים בין האחים. הוא עדיין מתחזן או שהוא לא? כי הוא היה חזן, דוד ורדיגר, גדול החזנים. הוא עדיין נוסע... השם יזור לך שבגיל שלו תהיה פה בעולם הזה. אתה אומר חזן פחות, אבל בריא בלי עין הרע, באמצע שנות ה-90 שלו. ברוך השם, ברוך השם, הראש שלו בלי עין הרע עובד, הוא במצב רוח תמיד טוב. תשמע, אז הוא פרש מהחזנות, לך אנחנו לא ניתן לפרוש מהמוזיקה, מותחה. נזכה ונחיה ונראה. מותחה, תן משפט סיום פה למאזינים שלך בארץ, שאוהבים אותך ואוהבים את הדיסק כיסופין. משפט סיום, מנחם, אין כמוך בעולם, ברוך השם, אני שמח לשמוע שאתה עכשיו עלית על גל חדש, על גלים חדשים, גלי ישראל, שהקדוש ברוך יעזור לך, שיהיה לך, שתמצא חן ושכל טוב בעיני אלוקים ואדם, תזכה לקרב, לחזק, לשמח את עם ישראל עד ביד גואל ועד בכלל. אמן ואמן. מרדכי בן דוד ורדיגר מארצות הברית, תודה על השיחה ובהצלחה גדולה מותחה. כל טוב, מני. תודה רבה.